שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. כמובן, גאווה לא דבר טוב. אם שאנחנו רוצים שהשם שהוא ישתמש בנו כדי לשרת אותו ולקבל ממנו תהילות, אנחנו צריכים להיות איש צנוע, אישה צנועה. כל זה טוב אם אנחנו באמת רוצים לשרת את השם. ואנחנו יודעים שיש מישהו בתורת משה, מאוד צנוע, גם אפשר להגיד מאוד ענף, וכמובן אני מדבר על משה רבנו. וכתוב שם שמשה רבנו שהוא האיש הכי צנוע וגם קוראים לו עבד השם. לומדים ממשה רבנו אם מישהו רוצה לשרת את השם באופן טוב, באופן גדול. אנחנו צריכים להיות אנשים צנועים. גם כן איש אחר שאנחנו דיברנו בלימודים שלנו. לומדים מספר יוחנן, הבשורה הרביעית בברית החדשה. ויש עוד איש בשם יוחנן, יוחנן המדביל. ואנחנו נלמד הערב בהרצאה הזאת, שגם הוא איש שנוא. שהוא מוכן לשרת את השם והוא הלך לפני ישוע לא כדי להיות איש גדול, אבל כדי שהוא יכין את דרכו. שוב, איש נאמן, איש ממש טוב. בבקשה, תסתכלו במקום שלנו, ספר יוחנן ופרק ג', ועכשיו אנחנו מוכנים לפסוק ת"ב שוב. ספר יוחנן, פרק ג' ופסוק כ"ב כתוב כאן, אחרי הדברים האלה, דברים שאנחנו כבר למדנו עליהם, בא יהושע עם תלמידיו לארץ יהודה, גם אפשר להגיד במדבר יהודה, במקום הזה, ושם שחר עימיהם והטביל. יהושע שהוא גם עשה את העבודה הזאת כדי לקרוא לאנשים לחזור בתשובה וגם לעזור להם להבין מה התפקיד שלו. שהוא יעלה לעיר הקודש ירושלים במשק פסח ודווקא ביום הזה י"ד ניסן שהוא ימות ולא רק ימות אבל גם כן ביום השלישי שהוא יקום מן המתים וכל זה כדי ללמד אותנו על העבודה שלו שהוא הגואל ועל ידי העבודה שלו אפשר לקבל חיים לנצח כמו שאנחנו קראנו לפני שבוע חיי עולם אבל כל הטוב הזה בא עלינו על ידי אמונה תסגלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק כג. גם יוחנן, ושוב אנחנו מדברים על יוחנן המדביל, גם יוחנן היה מדביל בעינון על יד שלם. ושוב, אנחנו יודעים, המקום הזה ממש קרוב לנהר ירדן, במדבר יהודה. וכתוב באותו מקום בהמשך. שכן מים רבים היו שם והאנשים באו ונטבלו. לכן למדנו אחד מהדברים שיוחנן שהוא עשה כמו משה תיקנו, שהוא קודם כל קרא לאנשים לחזור בתשובה. מדוע? מלכות השם מאוד מאוד קרובה. זמן הגיע כדי להיכנס לברית. אבל איזו ברית? הברית החדשה. כמו שאנחנו למדנו פעמיים, הברית הזאת נותנת לנו סליחה מכל החטאים שלנו על ידי הפדות, על ידי עבודתו של משיח פעם ראשונה שהוא ירד מן השמיים. וגם על ידי הגאולה הזאת. אפשר לקבל את הזכות כדי להיכנס למלכות השם. שוב, תסעכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק כ"ד. אנחנו מדברים על יוחנן המטביל וכתוב בקשר לו בפסוק כ"ד. זאת עוד לפני שהושלך יוחנן לכלא. ומעניין, בסופו של דבר יוחנן, שהוא היה בבית כלא, למה? הוא נשלח על ידי השם. וכל מה שיוחנן שהוא עשה, וכתוב את זה באופן מושלם במקום אחר, שהוא האיש הכי טוב שנולד מנשים באופן רגיל. אבל העולם לא רוצה משהו טוב, לא רוצה אור, זאת אומרת לא רוצה אמת מן השמיים. לכן יוחנן הוא לא עכשיו אבל בעוד כמה כמה חודשים אנחנו נלמד שהוא נשלח לבית כלא. השם שלח אותו לעולם הזה כדי לשרת אותו והוא עשה את העבודה הזאת באופן טוב, אבל העולם לא קיבל אותו. או המסר שלו, ובסופו של דבר הוא היה, כמו שכתוב כאן, בסוף פסוק כד, שהושלך יוחנן לכלא. פסוק כה. ויקוק החל בין תלמידי יוחנן לבין פרוש אחד. באיזה עניין? כתוב בנוגע לטוהרה. לכן עכשיו הוא רואים משהו, יוחנן שהוא דיבר את האמת, שהשם שהוא השתמש לו כדי להתפיץ אור מן השמיים בתוך העולם הזה, יוחנן שהוא דיבר את האמת מאלוהים, אבל הוא רואים פירוש אחד שהוא לא קיבל את זה, ויש ויכוח כמו שכתוב כאן לגבי איזה עניין משהו טהור ומשהו לא טהור. רואים את ההבדל. הם לא מבינים. מי לא מבינים? הפירושים. לכן ויכוח היה. וכתוב בפסוק הבא, פסוק ט"ו: באו אל יוחנן ואמרו לו רבי. מי מדבר? התלמידים שלו. גם שהיו תלמידים לישוע מנצרת, משיע צדקנו. אבל לפני כן, גם שהיו תלמידים ליוחנן המדביל, ועכשיו אלה, התלמידים שלו, כתוב באופן מפורש שהם באו לפני יוחנן עם שאלה, והם אמרו לו, פסוק כ"ו רבי, האיש אשר היה איתך בעבר הירדן, ואשר העדת עליו. הנה הוא מדביר. בסדר, הוא עושה אותה עבודה. הוא, הוא למד דברים מיוחנן באופן אישי. אבל כתוב בסוף הפסוק, והכל, זאת אומרת, רוב האנשים, כתוב, כל באים אליו. ורוב האנשים שהם רוצים להיות מספר אחת, הם רוצים להיות בעצם הכי חשוב, מה שאין כן? יוחנן. כמו שאנחנו אמרנו בהתחלתו של השיעור הזה, יוחנן איש עניו, איש צנוע, והוא הבין משהו, שהוא בא לעולם הזה, במילים אחרות, שהוא נשלח לעולם הזה על ידי אלוהים. כדי להכין את הדרך, הדרך שלו, דרכו של משיח צדקנו. הוא הבין שהוא לא מספר אחד, אבל מספר שתיים. זה לא הפריע לו. הוא קיבל את התפקיד הזה ואנחנו נלמד עם שמחה רבה. וכל מישהו שהוא ישרת את השם באופן נאמן, בסופו של דבר הוא יקבל משהו טוב, שמחה, מעבודה כזאת. זה טוב וגם עניין של ששון. אם מישהו משרת את השם באופן הנכון, תסגלו עכשיו לפסוק כ"ז. הנה תגובתו של יוחנן בעניין הזה, פסוק כ"ז. השיב יוחנן ואמר, אין איש יכול לקחת דבר אלא אם כן ניתן לו מן השמיים. לכן מה שהוא אומר כאן, רצונו של השם, שכל האנשים הללו, שהם הלכו לבן אדם אחר. וגם יש, יש מפרשים שהם אומרים, כל זה כדי ללמד אותנו, וגם העובדה שאנחנו קראנו בפסוק דלת, על הזמן הגיע, בקרוב, שיוחנן, שהוא ילך לבית כלא. לא לפי רצונו של השם, אבל בכל מקרה שהוא יגיע למקום הזה. כל זה כדי ללמד אותנו כמה רע העולם הזה וכמה העולם הזה לא רוצה לקבל עדות מן השמיים. לכן יוחנן שהוא ממש קרוב לסיים את השירות שלו עוד מעט בבית כלא. לכן הוא אמר משהו עם המחשבות uh, uh, טובות. כתוב בפסוק ת"ז: אין איש יכול לקחת דבר אלא אם כן ניתן לו מן השמיים, מן השמיים זאת אומרת רצונו של השם, פסוק ת״ח. אתם עצמכם עדים לי שאמרתי אינני המשיח. שוב הוא רוצה להגיד אני לא המשיח, אני לא במקום הראשון, אבל מישהו שיבוא אחריי הוא הכי גדול והוא ראוי יוחנן שהוא הבין זה לא התפקיד שלו הוא לא צריך להיות מספר אחת אבל הוא המשרת ואנחנו נגיע לזה באופן ברור ביותר בעוד כמה דקות שוב הוא אמר באמצע פסוק כ"ח ענני המשיק אלא שלוח אני לפניו, הוא הבין, הוא רוצה להזכיר לתלמידים שלו, שהוא בא כדי לי, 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 להכין את העולם למשיח צדקנו, שאנשים מבינים, משיח בא וזמן הגיע כדי לחזור בתשובה, והוא הצביע על משיח שהוא עושה אלוהים. מאוד מאוד משמעותי הביטוי הזה כלפי משיח צדקנו שהוא שא אלוהים שא, כמובן אנחנו מדברים על פסח שא אלוהים השא שהשם סיפק לעם ישראל במצרים ועל ידי דמו שעשה עם ישראל יצא מעבדות לחירות מעבדות לגאולה במדבר, אחרי ממשנה במדבר, בסופו של דבר עם ישראל נכנס לארץ מובטחת, ארץ כנען, ארץ ישראל. לכן כל זה התהליך. ויוחנן שהוא הבין, אני רק האיש שמתחיל את זה. אבל לא מסיים את זה, יש עוד אנשים שהשם שהוא ישתמש בהם. כדי להביא את הרצון שלו בפועל. עכשיו פסוק כ"ט: זה אשר לו הכלה הוא החתן, אבל ידיד החתן העומד ושומע אותו, שם מוח יסמך לכל החתן. לכן העובדה עכשיו שהמשיח פה לפי ההקשר והדוגמה, משהיה כשהוא כמו חתן. והידיד שלו, משמע יוחנן המטביל, הוא מאוד שמח כשהמשהיה כשהוא איתו, והוא שומע את קולו, הלימודים שלו, הכריזה שלו, כל זה טוב. ובסופו של דבר, יש ליוחנן המדביר שמחה בגלל מה שמשיח שהוא יעשה וגם מה שהוא ילמד את העם, עם ישראל. והוא אומר בסוף פסוק כט: זאת שמחתי וכעת היא שלמה. לכן יש לו שמחה שלמה. הוא איפה שהשם רוצה שיוחנן שהוא יהיה, והוא מרוצה עם זה, בגלל הוא יודע אך ורק ישוע, המשיח, שהוא ראוי לכל התהילות, הוא לא בא כדי לשרת, כדי לקבל תהילות. כל התהילות להשם, כל התהילות למשיח צדקנו. יוחדה, הוא עבד כמו משה רבנו. רק לעשות את העבודה, והעבודה הזאת, זה מספיק לו. זאת מספיק שמחה עבורו. לכן הוא אומר בסוף הפסוק שלנו, זאת שמחתי, ובח, ו, וכעת היא שלמה, יש לו שמחה שלמה. פסוק ל'. מן ההכרח של הוא יילק ויגדל, ואני אקטן. לכן הוא אומר משהו, והוא יודע את זה. וזה בסדר איתו שישוע מנצרת, שהוא יהיה יותר גדול ויותר גדול ויותר גדול. ויוחנן המדביל, שהוא צריך להיות יותר קטן ויותר קטן ויותר קטן, זה בסדר. הוא הבין זאת תוכניתו של השם. זה בסדר איתו. זה דבר נכון להיות. לכן אין לו קינה. הוא בא כדי לשרת ולעשות כל דבר שהשם שהוא ידרוש ממנו. אין לו את הבעיה עם גאווה כמו רוב האנשים בעולם. ושוב, זאת הסיבה בגללה שיוחנן, לפי מה שישוע שהוא יגיד, שמאלה שנולדו על ידי נשים, משמע, באופן רגיל. לידה רגילה, לא כמו משה, אבל מכל אנשים רגילים, רואים שיוחנן הכי טוב, הכי נאמן, עבד ממש נאמן להשם. עכשיו, פסוק הבא, פסוק ל"א. הוא רוצה גם כן ללמד אותנו, כמו שאנחנו למדנו לפני שבוע, על מקורו של ישוע. מאיפה שהוא בא, כתוב כאן בפסוק ל"א: הבא מלמעלה הוא מעל הכל. ואני רוצה להגיד, המשפט הזה מאוד מאוד חזק וגם משמעותי. כתוב כאן: מי שבא מלמעלה. זאת אומרת, מיהוא שבא מן השמיים לעולם הזה, כתוב הוא מעל הכל. זה שמן הארץ, מן הארץ הוא. ומענייני הארץ ידבר. לכן הוא עושה משהו. הוא אומר לעצמו, אני מהארץ, מהעולם הזה. ומה שאני מדבר, כל זה מתייחס לעולם הזה. אבל מי שירד מן השמיים הוא יותר גדול ממני והוא ידבר לגבי השמיים, משמע המלכות. איך לצאת מעולם הזה בדיוק כמו שמשה רבנו, שהוא דיבר איך לצאת מארץ מצרים ודיברנו ודיבר, ודיברנו על העובדה שיש קשר בין מצרים לעולם. אפשר להגיד ש, שמצרים בעצם מסמלת את העולם, אבל על ידי הגאולה אפשר לצאת ממצרים, על ידי הגאולה שנובעת ממשיך צדקנו, אפשר לצאת מהעולם הזה, עם המטרה כדי להיכנס למלכות השם אבל עד היום הזה בא אנחנו צריכים לשרת Et Hashem. Katuvkan Shuv, Ze She Minha Arts, Min a Hu Umei In Yane Ha Arts min Haba mashma Masma Hu Me Hakol Hine Pam shnia Hayom She Rainu She Mashit Kenu. Yeshua Minitrad. She hu me Hakol Pasuk Lamit Bet. את מה שראה ושמה הוא מעיד ומאיפה שהוא בא, הוא בא מן השמיים. לכן הוא יודע הכל על השמיים, זאת אומרת על מלכות השם. ורק על ידי האמת שמשה צדקנו שהוא ילמד ויש לנו את זה בספר הקדוש הזה, מה שאנחנו נקרא הברית החדשה. אנחנו לומדים מהספר הזה. כל דבר שאנחנו צריכים להיות מוכנים לעולם הבא. היום שהשם שהוא ישלח שוב משאיר את עצינו מן השמיים כדי שהוא יאסוף את המאמנים והוא ייקח אותנו לשמיים כדי להיות שם במשך זמן שהשם על ידי בנו משה תיקנו, שהוא ישפוט את העולם והוא ישים את זעמו של השם על העולם הזה. כל זה לא עבורנו, לא עבור המאמנים. כתוב פה בפסוק שלנו, הבא מן השמיים הוא מעל הכל, פסוק לב. את מה שראה ושמע הוא מעיד. ואין מקבלים את עדותו. ממש לא טוב. הוא בא מן השמיים שהוא דיבר את האמת ואנחנו צריכים לקבל את דברו וגם לקבל אותו. ללא אמונה בו אין תקווה, אין, ה, אין היכולת כדי לקבל את רוח הקודש. וגם אין יכולת כדי להיכנס למלכות השם. עכשיו פסוק לב בסוף. סליחה, פסוק לג. כתוב כאן, המקבל את עדותו חתם שהאלוהים אמת. ולומדים משהו, והמשפט הזה שוב מאוד מאוד משמעותי. מישהו שמקבל את העדות שלו. הלימודים שלו, העבודה שלו, שהוא עושה משהו, הוא חתם שאלוהים אמת. מי שהוא שלא מקבל אותו, הלימודים שלו, העבודה שלו וגם הזכות שלו, שהוא בן אלוהים. הוא אומר שאלוהים חס ושלום, שהוא שקרן וכמובן. כתוב בדבר השם, אלוהים לא יכול לשקר. כל דבר שהוא יגיד, כל זה אמת מן השמיים. לכן כתוב כאן, המקבל את עדותו, חתם שהאלוהים אמת. פסוק ל"ד. כי מי ששלחו האלוהים מדבר את דברי אלוהים. והרי לא, במידה הוא נותן את הרוח, על ידי הרוח אפשר להביא סדר לדבר. בדיוק כמו שאנחנו לומדים לגבי רוח אלוהים בספר בראשית, ופרק הראשון, רואים שהעולם הזה היה ביתוהו ובוהו, ופתאום רוח אלוהים מרחפת על פני המים, על ידי הרוח ועל ידי דבר השם, מה קרה? סדר השם. עד כדי כך בסופו של דבר הכל היה טוב וטוב מאוד. כל זה בא על ידי הרוח וכתוב כאן שמישהו, שהוא מאמין בו ומקבל את העדות שלו, שאלוהים ייתן את הרוח ללא הגבלה. עכשיו פסוק ל"ה. האף אוהב את בנו ואת הכל נתן בידו. לכן הקדוש ברוך הוא שהוא נתן את הכל לבנו, משה צדקנו. ולומדים את זה גם כן מספר דניאל ופרק ז', פסוק י"ג ופסוק י"ד. כאן משה צדקנו שהוא בא לפני אלוהים. והוא קיבל את הכבוד עד כדי כך שכל האנושות, ששהיא תעבוד אותו, והוא יקבל את המלכות והכבוד והכל מן אביב שבשמיים. כל זה גם כן מלמד אותנו שמשיח צדקנו שהוא אלוהים. עכשיו פסוק ל"ה, האב אוהב את בנו. ואת הכל נתן בידו. פסוק אחרון שלנו, פסוק ל"ו, משהו טוב. המאמין בבן, בן אלוהים. המאמין בבן, יש לו חיי עולם. אך המסרב להאמין בבן, לא יראה חיים, אלא חרון אלוהים חל אליו. לכן לומדים משהו פה. ללא אמונה במשרד כנו לפי שמו ישוע, ישוע מנצרה. אין תקווה לבית אדם הזה. ומה שהוא יקבל בסוף, רואים את זה בפסוק שלנו, פסוק ל"ו. האיש הזה שהוא יקבל, זעמו של ה'. המשפט הוא בסופו של דבר השם, שהוא ישים אותו איפה? באגם שבוער באש וגופרית. לכן יש לנו שתי אפשרויות. אחת, מאוד טוב. אפשר על ידי אמונה במשיחת עקנו להיכנס למלכות השם, ושם במלכות שלו, לנצח, מקבלים חיי עולם וגם הבטחות השם וגם ברכות. מהקדוש ברוך הוא, לנצח. משהו טוב להיות איתו עם אלוהי ישראל לעולם ועד, במקום מושלם, בגן אלוהים, בירושלים החדשה. אבל מישהו שאין לו אמונה בבנו של אלוהים, מה יקרה לו? כמו שאני אמרתי לכם, שהשם שהוא ייקח את הנשמה שלו. ושהוא יזרוק את נשמה שלו, וכל מי שהוא ללא אמונה במשיח צדקנו, בישוע מנצרת, הנשמה שלו תהיה במקום הזה. מקום של סבל, וגם מישהו יהיה עצוב לנצח, וגם פחד רב, ואין שינוי לזה. לכן אין צור כדי להגיע למקום הזה עם אמונה, יש ברכות לנצח.